זרי חיירן שווה רשו בלג ולד שווה תנעליהו מעלה מיני מחורבנת שווה רשו בלג כדום חשב וסור מנה. אני יניב עובדיה, בן 33 מירושלים, נצר למשפחה קורדית שגרה בליפתא 60 שנה. אני שמאי מקרקעין, אבל האהבה הגדולה שלי זה מוזיקה. אני גם מנגן בסאז, בזורנה, ועוסק בשימור המסורת הקורדית. פיוט מתקשר אצלי לסבא וסבתא, אני גדלתי אצלהם בשנות ילדותי. הייתי מגיע לבית הכנסת הצמוד לבית, והייתי לומד את הפיוטים מהמבוגרים של העדה. אברהם אליאב גדל בליפתא והתפלל איתנו בבית הכנסת, הוא והאחים שלו. לכן אני בחרתי לפגוש אותו כדי להיזכר ממנו בפיוטים אבודים, כדי שנוכל לשמר אותם לדורות הבאים. אנחנו עומדים פה ומביטים על ליפתא. אתה גדלת פה? כן, ודאי, ודאי. טוב, גם אני גדלתי אצל הסבתא. זה מזכיר לי הרבה דברים. בית ספר וסברס ותאנים, מי מעיין, שמדי פעם שהעירייה הייתה סוגרת מקורות, היו סוגרים את המים, אז אנחנו צריכים ללכת למעיין להביא מים. לפי מה שסיפרו לי, בליפתא היה איזה 3 בתי כנסת של קורדים בכמה מקומות פה. זה רק מראה שכן... אתה רואה את הבניין הגדול בחזית שם מולנו, הבודד. שם היה גג ענקי, והיו מתרכזים כל הקורדים על הגג הזה, והיו ריקודים קורדים, נשים וגברים ביחד. ואתה יודע, אתה מכיר את הצ'ופי. זו העדה היחידה בעצם ושני האחים האלה היו מחזיקים באמצע, אחד בקצה הוא, אחד בקצה הזה. ההוא שר וזה עונה לו. סינם חודה ריחנה מנבוד אלכי צ'נדי. סינם חודה ריחנה מנבוד אלכי צ'נדי. והוא שם עונה לו. אני מחובר מגיל צעיר מאוד למסורת הקורדית. זה התחיל עם זה שהסבא משני הצדדים היו מנגנים על חליל רועים, ואבא שלי מנגן על זורנה, ואבא שלי גם ניהל להקת מחול. ומכאן נכנס בי החיידק הזה של המוזיקה הקורדית חזק לנשמה. אגרתין קריה חכה בכלבי דוניה כברו דרן זוזן אמרשיידה מנותן יער ורא יער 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 ארץ הקדושה יקרה חמודה לתורה אותודה תקרא דרושה ארץ הקדושה יקרה. הסיבה שבאתי לכאן זה כדי לשמוע פיוטים או דברים שאני לא מכיר או שמעתי בילדות ושכחתי, כדי שבאמת לנסות ולשמר את המסורת הקורדית, להנחיל אותה לדורות הבאים. אנחנו נתחיל עם ההגדה של פסח. כפי שידוע לך, ההגדה שלנו, של העדה, בהוצאתו של חכם אלבן, יש בו פיוטים מיוחדים ספציפי לעדה שלנו. אנחנו מתחילים עם יגדל אלוקים חי. אני לא יודע אם שמעת את זה בנוסח שלנו אי פעם, אבל אני אתחיל עם זה. יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא בין עת אל מציאותו אין לו דמות הגוף ואינו גוף לא נערוך אליו קדושתו. עכשיו הפיוט הזה, הרי שרים אותו גם בערב שבת. אנחנו שרים את זה בערב שבת, לא באותה מנגינה. אחרי הפיוט הזה בעצם אומרים את הפיוט הסדר תקה, שגם הוא מיוחד לסדר תקה. הסדר תקה, כן, גם הוא מיוחד לפסח, אצל העדה. אבל איך שרים את זה ככה?
أصدرتك למלכתה ומלכה דיהבין אורכה לכולהון עלמין. את זה שמעת? שמעתי בבית הכנסת ברמות. ובאותו מנגינה בדיוק? פחות או יותר. בוא נשמע עוד כמה, אז אנחנו תרענן לי את הזיכרון. אם ככה, אז ברמות ממשיכים את המסורת, אם ככה. יתלף תורה, משה סרסורה, בחגה דפתירה, נפישין רחמין. מצא ערוכה, במרור כרוחה, דיני לאמזגה ולתערה רחמין, פתורה לסדרה, לברה זעירה, לקשרה ולחברה, בעתיקה דיומין. אתה מבין את המילים? אתה מבין? הוא מתעסק בהכנת שולחן. מה אתה הכנת על השולחן? את המצה, את המרור, את מים לרחצת ידיים, לנטילת ידיים. מכינים קערה, מים, וכל כוס, אתה צריך לשתות 4 כוסות בליל הסדר. כל כוס וכוס, אחרי שאתה שותה, טובלים אותה שם במים, ואחר כך כוס הבא אתה שותה עם אותו כוס בכוס נקייה. אני לא מבין את ההסבר ואת הרמזים, אני לא יודע, אבל אמרו שיש בזה רמזים, בזוהר הקדוש. יש פיוטים שבעצם הרבה מהעדה מכירים, ויש פיוטים שכאילו נזנחו ונשמרים רק על ידי המבוגרים של העדה. יש לך הסבר לזה? אני אגיד לך, זה בכלל מצער, אני רוצה לומר יותר מזה. העדה הזו לא היה לה רועה צאן, לא היה מי שיוביל את הדברים. מאז שאני זוכר שבאנו לארץ. יותר מזה, העדה הקורדית, המילה הקורדית, המושג הזה קורדי, זה היה לשמצה תמיד. הקורדי גם לא יאכל כבר, התחילו לברוח מהעדה. הצעירים מתביישים להזדהות עם העדה. אני לא קורדי, לא, אני לא קורדי. טוב, אז בוא נשמע עוד איזה פיוט כדי שנוכל לשמור על מה שאפשר. ואמרתם כל חיי רבי שמעון בר יוחאי. ואמרתם כל חיי רבי שמעון בר יוחאי. איש אלוהים קדוש הוא אשרי עין ראתהו. לב חכם ישכיל פיהו אדוננו בר יוחאי. ברוך הוא מפי עליון, קדוש ומהיריון, מאור גליל העליון, אדוננו בר יוחאי.